שלום, קוראים לי מיכל גרוס, יש לי תואר ראשון בפסיכולוגיה ואני עובדת סוציאלית בתחום ההתפתחותי ומנחת קבוצות. יש לי 3 ילדים גדולים, שהגיע הזמן שיעשו אותי סבתא כבר. וגם אצלי התקופה שאחרי הלידות הייתה מטלטלת, קשה, נפלאה, מאתגרת ומעצבת. לפני 20 שנה זכיתי להיות מחלוצות תחום הליווי אחרי לידה בישראל. מאז ליוויתי נשים, גברים וסבתות בהתהוות בתהליך הדרמטי של הפיכה שלהם למשפחה אחרי לידה ראשונה. את כל הניסיון מ-20 השנה האחרונות ארזתי לספר שאני קוראת לו הורות רכה, מדריך מעשי ורגשי לחיים אחרי לידה. אני מאמינה שלא צריך להפחיד ולהלחיץ, שצריך רק ללוות, לתת אינפורמציה ולעזור לאנשים למצוא את הדרך הנכונה שלהם להורות. למה לא סיפרו לי היא האמירה שהכי חוזרת על עצמה בשיחות עם מי שזה עתה ילדו. למה לא אמרו לי שהלידה היא לא הפסגה או סוף התהליך כי אם רק ההתחלה? למה לא אמרו לי שלפעמים לא מיד מתאהבים בתינוק? למה לא אמרו לי שהזוגיות משתנה ופתאום יש אי הסכמות וצרכים סותרים? הורות רכה הוא ספר פרקטי מאוד שמלווה את המצפים ללידה ראשונה בשלבים האחרונים של ההיריון ובשעות ובימים הראשונים של אחרי הלידה. אבל הוא גם עוסק בהכנה לתקופה הזאת. מה כדאי לקנות, מה לא כדאי לקנות, איך להכין את הבית, את הזוגיות ואפילו את חיית המחמד שלכם להפיכתכם למשפחה. בחלקו השני של הספר תמצאו מידע מעודכן רב על השבועות הראשונים בחיי המשפחה. האכלה וההנקה, למה תינוקות בוכים ואיך אפשר להרגיע אותם? מה עושים עם תינוק בשבועות הראשונים? איך משחקים איתו? וגם התייחסות נרחבת למצבים רגשיים אחר לידה של האם וגם של האב. הספר מיועד לזוגות המצפים ללידה ראשונה, לסבתות וסבים וגם כספר העשרה לאנשי מקצוע העוסקים בתחום ההיריון והלידה.